שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם ראינו שלכל ערך עצמי ריבוי אלגברי גדול או שווה ריבוי גיאומטרי. בואו נראה איך הדבר הזה עוזר לנו להוכיח משפט, לחסון מספר 3. בואו נתחיל. אז שוב ניזכר בתיאוריה באמצעות הטבלה שלנו. אז יש לנו תכונה, איך זה נראה באופרטור ואיך זה ייראה במטריצה. האופרטור מביא ל-v מרחב וקטורי מעל f, והמטריצה היא ריבועית n על n עם איברים ב... אז יש לנו ערך עצמי ווקטור עצמי, v שונה מ-0 ב-v ולמדה 1 בשדה, לעומת זאת במטריצה u שונה מ-0 ב-fn ולמדה 1 ב-f. ההגדרה t של v שווה ללמדה 1v ובמטריצות a u שווה למדא 1u. מרחב עצמי, אוסף כל הווקטורים העצמיים כולל וקטור ה-0, שהוא מרחב וקטורי, מסמנים v למדה 1 שמוכל ב-v והמימד שלו זה הריבוי הגיאומטרי n פחות הדרגה של מטריצה מייצגת את t פחות למדה 1 i ותמיד כאמור גדול שווה מ-1 ועבור מטריצות מסמנים אותו דבר v למדה 1, רק שהפעם זה מוכל ב-fn וריבוי גיאומטרי תמיד גדול שווה מ-1 וזה מימד המרחב העצמי שזה n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1 i. פולינום אופייני עבור אופרטור מסמנים למדא איי די מינוס תי דטרמיננטה, והמשמעות היא לחשב דטרמיננט של למדא איי מינוס המטריצה מייצגת את תי לפי s, כש-s הוא בסיס כלשהו של v, לא משנה איזה. עבור מטריצות, f למדא שווה דטרמיננט של למדא איי מינוס a. ערכים עצמיים, איך מקבלים אותם ומה זה ריבוי אלגברי? ערך עצמי ורק עם שורש של הפולינום האופייני והריבוי האלגברי זה הריבוי כשורש בפולינום האופייני ואותו דבר בדיוק עבור מטריצה. ההגדרה של לכסון, אופרטור לחסין פירושו קיים בסיס S כך ש-T לפי S אלחסונית, מטריצה לחסינה פירושו מטריצה שדומה למטריצה אלחסונית. מהם משפטי הלחסון שכבר ראינו? ראינו שניים, T לחסין אם ורק אם. קיים בסיס של v המורכב כולו מוקטורים עצמיים של t, a לחסינה אם ורק אם קיים בסיס של fn המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a. משפט נוסף שראינו, t לחסין אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, שזה המימד של v, a לחסינה אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה כש-n זה המימד של fn. ודבר נוסף שראינו, זה שלכל ערך עצמי ריבוי אלגברי גדול או שווה מריבוי גיאומטרי. בשיעור הזה כאמור, ננסח ונוכיח, משפט לחסון מספר 3, T או A לחסין אם ורק אם, אה, את זה אנחנו נראה עכשיו. אז בואו נראה את הנוסח של המשפט. נוסח א' עבור אופרטור, יש לנו T מ-V ל-V, אופרטור לינארי, v מרחב וקטורי, ממימד N מעל F. למדא 1 עד λ2K ב-F הם כל הערכים העצמיים של t. כל הערכים העצמיים של t נמצאים בשדה f. למדא 1 עד למדא k הם כל הערכים העצמיים שכבר שונים זה מזה. והנה מה אומר המשפט. t לחסין מעל f, אם ורק אם, לכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. זה תנאי לחסון מספר 3. משפט הכרחי ומספיק, אם ורק אם. אותו נוסח נראה עבור מטריצה, שיש לנו A, מטריצה ריבועית, מסדר על NLN, למדא 1 עד למדא קיי, כל הערכים העצמיים של A, כולם נמצאים ב-F וכולם שונים זה מזה. אזי כמובן, A לחסינה מעל F, אם ורק אם, לכל ערך עצמי מתקיים, ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. והנה ההוכחה, נוכיח עבור T. אז הנה הערכים העצמיים שלנו, למדא 1 עד למדא קיי, כולם ב-F, בואו נסמן, nj ריבוי אלגברי של למדה j וmj ריבוי גיאומטרי של למדה j. שימו לב, יש לנו פה מלא אותיות, ניסיתי לעזור קצת עם צבעים. כבר ראינו בשיעור קודם שריבוי אלגברי גדול או שווה ריבוי גיאומטרי, לכן לכל j, mj קטן או שווה מnj. כיוון ראשון, נתון של t לחסין, אנחנו רוצים להוכיח שוויון. כלומר, לכל j מתקיים mj שווה nj. איך נוכיח שכולם שווים? בואו נניח שעבור אחד ה-j, כלומר עבור אחד מהערכים העצמיים שלנו, אין שוויון. ה-m וה-n לא שווים. רגע, אנחנו יודעים ש-m... J תמיד קטן או שווה מ-NJ, אז אם הם לא שווים, מה זה אומר? אם שוויון לא קיים, בהכרח ה-MJ קטן ממש מ-NJ. לכן, בואו נעשה חשבון. למה שווה M1 ועוד M2 ועוד MK? מה נקבל? בואו נראה. זה יהיה קטן ממש מ-N1 ועוד N2 ועוד MK. למה? כי אותו J ששם ה-M קטן ממש מ-N, אנחנו החלפנו אותו ב-N, שמנו משהו יותר גדול, אז הגדלנו את הסכום. אבל רגע, למה שווה סכום N1 ועוד NK? למה זה שווה? הרי אנחנו יודעים שמעלת הפולינום האופייני היא N, אז אם אלו כל הערכים העצמיים, סכום כל הריבועים האלגבריים זה מעלת הפולינום, ומה עם מעלת הפולינום N? ולכן הסכום הזה תמיד שווה ל-N. ולכן קיבלנו, m1 ועוד mk קטן ממש מ-n. אבל רגע, שימו לב לנתון. נתון של מה זה אומר שתלחסין? זוכרים משפט לחסון קודם? t אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n. שימו לב מה קיבלנו כאן. יש לנו n בצד אחד קטן ממש מ-n, וזו כמובן סתירה. ולכן אין ברירה, A ב-J שווה ל-NJ, לכל j שווה 1 עד k, לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי חייב להיות שווה לריבוי הגיאומטרי. שוב הסימונים שלנו, יש לנו t לחסינים ורק אם מתקיים ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטר זה מה שאנחנו מוכיחים, ה-n זה הריבוי האלגברי, ה-m זה הריבוי הגיאומטרי וכמובן m קטן או שווה מ n עכשיו אנחנו בכיוון השני. בואו נזכר מהו הכיוון השני. אנחנו יודעים ש-MJ שווה ל-NJ, כלומר כל אי e שוויון פה נתון לנו שיש שוויון, לכל J, כלומר כל הערכים העצמיים, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי, מה אנחנו רוצים להוכיח? נכון, ש-T לחסין. טוב, הפעם זה הופך להיות מאוד פשוט. נחשב, מה זה M1 ועוד M2 ועוד MK? בואו נסכום את כל הריבועים הגיאומטריים. נתון שכל M שווה ל-N. ולכן במקום כל M נמיר אותו ב-N, ונקבל מהנתון שזה N1 ועוד N2 ועוד NK. אבל רגע, למה שווה סכום כל הריבועים האלגבריים? למעלת הפולינום האופייני, זה כבר הוכחנו שזה תמיד שווה ל-N, ולכן הסכום הוא N. שימו לב מה קיבלנו, סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה N. לכן מאחר וסכום כל הריבועים הגיאומטריים הוא N, תהילכסין, כבר ראינו לחסינים ורקים סכום ריבועים גאומטריים n ריבוע, קיבלנו סכום ריבועים גאומטריים n זה אומר שתהילכסין, וסיימנו להוכיח את שני כיווני המשפט. בואו נראה דוגמה. זוכרים את המטריצה הזו משיעור קודם? A, המטריצה הזו, הפולינום האופייני שלה, למדא מינוס 1, למדא מינוס 3 בריבוע, מטריצה משולשת עליונה, מיד יודעים ערכים עצמיים ופולינום אופייני. כמובן הערכים עצמיים הם 1 ו3, עבור למדא 1 שווה 1, הריבוי האלגברי הוא 1, לכן אוטומטית הגיאומטרי הוא 1. עבור למדא 2 שווה 3, הריבוי האלגברי הוא 2, ולכן הריבוי הגיאומטרי יצא 1 או 2. פה אנחנו לא יודעים בעל פה, לכן בואו נחשב. הנוסחה n פחות הדרגה של a פחות למדא i, ולכן אנחנו מקבלים שהדרגה של הריבוי הגיאומטרי של 3, הוא 3 פחות הדרגה של a מינוס 3 i, תורידו 3 מהאלכסון. תקבלו שלוש פחות שתיים, שזה שווה לאחד. מסקנה, עבור הערך העצמי, למדה שתיים ששווה שלוש, הריבוי האלגברי גדול מהריבוי הגיאומטרי. האלגברי הוא שתיים, הגיאומטרי הוא אחד. אהה, המשפט לכסון מספר שלוש לא מתקיים. קיים ערך עצמי עבורו אין שוויון. מה זה אומר? שאי לא לחסינה. שיעור קודם, נימקנו את זה באמצעות סכום ריבועים גיאומטריים, יצא שתיים ולא שלוש. בשיעור הזה אנחנו מנמקים אחרת, קיים ערך עצמי שעבורו ריבועי אלגברי גדול ממש מריבועי גיאומטרי. בואו נראה דוגמה שתיים. ניצו לאלו ערכים של אלפא בטא גמא באר המטריצה הבאה לחסינה. מי זאת המטריצה? A ששווה ל-1 אלפא 1, 0, 1 בטא, 0, 0, גמא. מתי היא לחסינה ומתי לא, זה מה ששואלים אותנו. עכשיו יש לנו משפט שאומר שאי לחסינה, מתי היא לחסינה, אנחנו יודעים שהיא תהיה לחסינה כאשר לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. נעבור על הערכים העצמיים ונדרוש ריבוי אלגברי שווה לגיאומטרי, נקבל מטריצה לחסינה. טוב, המטריצה משולשת עליונה, לכן מי הם הערכים העצמיים? אחד וגמא. רגע, מי זה גמא? גמא זה פרמטר, לכן הערך שלו ישפיע על הריבוי האלגברי של 1, ולכן חייבים להפריד למקרים. במקרה הראשון, גמא שווה ל-1. לכן, יש לנו פה 1, 1, 1, וזה אומר שהריבוי האלגברי של 1 הוא 3. את רוצה לחסינה? תדרשי ריבוי גיאומטרי שווה 3, אז בואו נדרוש. אנחנו רוצים שלוש פחות הדרגה של a מינוס i עבור גמא שווה אחד, זה שווה לשלוש פחות הדרגה, תורידו אחד מאלכסון, פה נהיה אפס, פה אפס, זה שווה לאחד ולכן גם פה אפס, ואלה נשארים כמו שהם, ואנחנו רוצים שלוש פחות הדרגה הזו יהיה שווה לשלוש. שלוש פחות דרגה שווה שלוש, אומר שהדרגה של המטריצה צריכה להיות אפס. מי הם אלפא ובטא שיתנו לי דרגה אפס? נכון. אין ערכים כאלה, יש לי שם אחד בפינה, לא משנה איזה אלפא ובטא תבחרו, דרגה אפס לא תוכלו לקבל. ולכן עבור גמא שווה אחד, המטריצה A לא לחסינה לכל אלפא ובטא. בואו נמשיך למקרה הבא. שוב הנה המטריצה שלנו, ועכשיו אנחנו במקרה שגמא שונה מאחד. אנחנו לא יודעים למה הוא שווה, אבל יודעים בוודאות שאחד הוא לא יהיה. בואו נעשה עכשיו חשבונות. אז יש לנו שהריבוי האלגברי של גמא הוא 1, כי הערכים העצמיים זה 1-1, אבל גמא הוא לא זה, גמא שונה מהם, לכן זה מופיע פעם אחת, ריבוי אלגברי 1. רגע, ריבוי אלגברי 1, ריבוי גיאומטרי 1. ריבוי אלגברי שווה לגיאומטרי, גמא לא מטריד אותנו, הוא כבר מקיים שהריבוי האלגברי והגיאומטרי שלו שווים. לעומת זאת, למדה 1 שווה 1 הוא מריבוי אלגברי 2. ולכן נדרוש שהריבוי הגיאומטרי יהיה שתיים. איך דורשים את זה? יש לנו נוסחה. שלוש פחות הדרגה של a מינוס i עבור גמא שונה מ-1, נראית ככה המטריצה, שלוש פחות הדרגה של זה נהיה 0, זה נהיה 0, הורדנו אחד מאלכסון, זה גמא פחות אחד, כל השאר ללא שינוי. ואנחנו רוצים שלוש פחות הדרגה להיות 2, ואז הריבוי הגיאומטרי הוא 2. ואז נקבל לכל ערך צביעי ריבוי אלגברה שווה ריבוי גיאומטרי. רגע, אם אני רוצה ששלוש פחות הדרגה יהיה שתיים, זה אומר שהדרגה של המטריצה צריכה להיות אחד. אם כך, נשאלת השאלה, מה הם אלפא ובטא כך שהדרגה פה תצא אחד? עבור גמא שונה מ-1, יש לנו פה מספר, גמא מינוס 1 שונה מ-0. לכן, בשביל לקבל דרגה אחד, אנחנו יודעים שהשורה הזו צריכה להכתיב לנו את כל המטריצה. כל השורות פה יהיו כפולה של השורה השלישית. למה דווקא של השורה השלישית? כי אנחנו כבר יודעים איך היא נראית. אפס אפס משהו. ולכן אנחנו צריכים שלדרגה 1 כל השורות יהיו כפולה של שורה 3, כי אותה אנחנו כבר יודעים בוודאות למה היא שווה. לכן הדרגה תהיה 1 אם ורק אם הוא. יש לך הצעה. אלפא שווה 0, כן, אם פה יהיה מספר, אוטומטית יש כאן מספר וכאן מספר, הדרגה תהיה 2. אין מצב שאלפא שונה מ-0, ולכן באמת אלפא שווה 0. אתה גם מציע בטא שווה 1. אם בטא שווה 1, באמת נקבל פה 0, 0, 1, ו-0, 0, 1, ובאמת זה יהיה כפולה של 0, 0 משהו. אבל רגע, למה שבטא יהיה 1? ומה יקרה אם בטא יהיה 7? מה יקרה אם בטא שווה 0? Aha. אז התשובה לא ממש מדויקת. למעשה, כל בטא שנכתוב פה זה יהיה בסדר. כי אז יהיה לנו אפס אפס משהו, לא משנה מה, אפס אפס משהו, לא משנה מה, אפס ואז נקבל באמת דרגה 1, כל השורות יהיו כפולה של השורה השלישית או של השורה הראשונה. ולכן, לסיכום, מתי אי לח סינא? בואו נאחד את כל התוצאות ביחד, שתהיה לנו תשובה סופית. אז יש לנו שאי לח עבור. גמא שונה מ-1, כי ראינו שכשגמא שווה 1 היא בטוח לא לחסינה, לכן גמא שונה מ-1 וגם אלפא שווה 0, ולא לשכוח גם את בטא. מי הוא בטא? כל בטא. זהו. גמא שונה מ-1, אלפא שווה 0 וכל בטא. אז אי לחסינה. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא.